מפית על הראש? כן, אתה הולך לחדר, מפית על הראש. אמא, זה לך. זה מלח הרריות. זה מלח הרריות. קידוש! אתה עושה קידוש? כן. איך עושים ברוך אדוני? איך עושים? כן. תעשה. ברוך אדוני. זה על הרגליים. על הרגליים שמחה. זה על הרגליים. כאלה זה קבל. מה שמים ככה? לאמן. מה שמים? לאמן? כן. תגיד אמן. מה זה? מה זה? כן. איזה רעש? מה זה?